אז אנחנו עדיין בעומד י"ז ואמצע פרק י"ב. והלימודים הם לעילוי נשמת הרב מאיר נסים בן מסעוד ורוחל ז"ל ולעילוי נשמת רב יורם בן ציון ופנינה ז"ל. אז ראינו הפירוש, באריז ראינו את פירוש הפוסק, ראיתי שיש יסרון החוק מן הסיקלס כיסרון האוהר מן החושך, ולמדנו שהחושך אינו מבחינת מציאס כלל ונדחו בדרך ממילא ומעילו מפני האוהר. וכן הוא בפירוש הדברים בנמשל, אז הסיקלוס הוא כל מה שמשתנע את האדם נגד רוצן העליון או כוונה האלוקיס שבבריאו וכל העניין בחיי האדם. זה עניין הסיקלוס, אבל זה יכול להיות מצד שכל אנושי, הרבה חוכמה בזה, אבל זה נקרא סיקלוס. והוא עניין הנמשל של החוכמה, והוא נדחה בדרך ממילא ומעילו על ידי החוכמה דקדושה. אז ביד הרבה כמו שבמשל האור דחה הרבה חושך, אז נדחה הרבה חושך על ידי החוכמה דקדושה. והכוונה החוכמה, גם הסוגיה בעניין הקדושה זה אותו דבר, לא רק עצם כוח החוכמה עצמי, אלא זה כאילו כל הכוחס איך שהם מצד הקדושה, ובעיקר עניין הרוצן, וכמו שדיברנו גם בשיעור שעבר בנגיע לזה. ואף על פי שהוא אומר הבינוני על ידי זה מצליח לדחות את הרבה חושך שבכל השמאלי, הכוונה לכן לא על עצם הפגיע בתוך החול השמאלי, כי זה לא בעבודת הבינוני, אבל צריך לומר, הרבה ממה שהעצם הרע בחול השמאלי, בעצם הכוח של הנפש הבאמיוס משלח אליו ריבוי פיתויים והרהורים וכולו, ומיד על המקום הוא דוחה אותם. באופן שהם בטלים מאלו, כי יסון האור בו מן החושך. ובהמשך, האדמו"ר הזה כן סיכם את כל עניין מדרגת הבינוני, שעיקר שליטוסי ועיקר המשמרת התמידיות בלי שום מקשר בדרך של הבינוני הוא השליטה על הגימול לבושים של מחשבה, דיבור ומעשה. דהיינו שהגימול לבושים של הנפש או אלוקיס, שהם מחשבה, דיבור ומעשה של תרי"ג מצוות התורה, כמו שלמדנו בפרק ד', הם השולטים לגמרי על העיר הקטנה הוא הגוף, ואינם מרשים אפילו לרגע אחד איזה כניסה, לא במחשבה ולא בדיבור ולא במעשה של הרע שבחול השמאלי, שייכנס לאחד מהלבושים ובמילא יכבוש באופן חלקי על כל פנים איזה חלק מהגוף. זה לא קורה אצל הבינוני, אלא הוא שולט לגמרי בגימול הלבושים אלה. ואין הוא נויסן בשום אופן, כמו שדיברנו, שום כניסה
דרך לבושים של הנפש הבאמיס לתוך הגימל לבושים. אז ואף על פי כן אמר אלתר רבי, אינו נקרא צדיק כלל. אף על פי שהוא שולט לגמרי, עד שהמחשוב הדיבור המייס שלו הם כולם קדושים וכולם בעניין התורה והמצוות, ואינו עובר אפילו לרגע קוט שום דבר זר, אז אם כן לכאורה הוא דומה לצדיק שאינו גומה, כמו שלמדנו. הצדיק שאינו גומה גם כן אינו חוטא חס ושלום, או אינו נכשל בשום עניין, לא מדרייזר ולא מדרבנן, יהיה כלל. והעניין של הצדיק גומה הוא שהוא, הצדיק שאינו גומה, הוא שלפחות הוא שולט במקצת, והוא גירש במקצת את הרע שבנפש הבהמיה. ואילו הבינוני אינו נוגע לכך, אלא הוא שולט רק בגימל הלבושים לבדו. ולא במהוס ועצמוס על מהוס ועצמוס של הקליפר. כי, והוא מסביר, כי זה קרוב לסוף העמוד, איזה 6 או 7 שורות מסוף העמוד. כי מהוסו ועצמוסו של הנפש הבהמיה, שמהקליפה שבכל השמאלי, לא נדחו כלל ממקומי בבינוני. עצם הרע שיש בכל השמאלי, שזה עצם הכויחס, המידס הרועי של הנפש הבאמיס, זה לא נדחה כלל, הוא לא מגיע לזה הבינוני, וגם לא פועל בזה כל פעולה, אלא עיקר שליטה זה היו בגימל הלבושים, כמו שאמרנו, אחר התפילה. למה אנחנו אומרים שזה אחר התפילה? כי למדנו בהתחלת הפרק שבזמן התפילה יש לו כן איזו שליטה. ואמרנו שלא נדחה כלל ממקומי בבינה אחר התפילה, שאין רשפי אש אהבס השם בהסגלוס ליבוי בכל הימיני. אז ראינו שבזמן התפילה, מצד הרשפי אש, אהבס השם, בהסגלוס ליבוי, בכל הימיני, הבינוני כן פועל חלישס על הרע הזה שבכל השמאלי. ובדיוק מהו סוג החלישס הזה, זה אנחנו נראה בפרק הבא. זה גם כן אינו היפוך או ביטל לגמרי, אלא זה מין, הוא מחזיק את זה בשינה. איך אומרים? הוא כאילו נותן לזה איזשהו אמצעי לשינה, כאילו, והוא פועל על זה מין ביטל שהוא רק שינה. ובמח זה רק עניין של שינה, זה יכול להיות עניין של חויזה וניאו, בלושנה הגימל, כנראה אסורים מסוימים, ביטל אסורים וכולו, יכול להיות חויזה וניאו. אבל אומר, גם מערב הפעולה שלו על הרע, אינו עניין של בירו, או אינו עניין של היפוך, בוודאי שלו, הוא רק עניין שכאילו הוא מחזיק אותו בשינה, זה יכול להיות חויזה וניאו, וזה מה שלמעשה קורה. אז פה יש לדעת שבשעת התפילה הבינוני בעיקר פועל על הרע שבנפש הבאמיס על ידי רשפי אש אהבס השם בסגלוס ליבוי.
וזה גם למדנו פה בהתחלת הפרק, אז הוא אמר שזה על ידי עניין של אב וכריש פייש, בכל הימן הזאתו הלושן. ואילו בנגיע לצדיק, ראינו שבפרט הצדיק גומו, תיארנו את האהבה שלו כאהבה בתענוגים. אמרנו שזה אהבה בתענוגים, ואמרנו שהוא אהבה גבוה מאוד, וזה עניין של דבקות, שכל כוח העוינה וכל כוח התענוג של האדם נכלל ודובק לגמרי באלוקות. אז אם כן, מה זה ההבדל בין זה לעניין של רשפי אש? כי בשני המקומות הוא תיאר את זה של האהבה של הבינוני בשעת התפילה כאהבה כרשפי אש. אז ויש לומר, הביאו בזה שמבוא מאלתר רבי בליקוטי תורה בשני מקומות לפחות, שאלתר רבי מסביר שיש עניין שאש אוכל אש. אחד מהדרכים לכבות שריפה הוא להדליק דלקו, כאילו כנגד זה, ושני האישים על ידי הרוח יפגשו אחד בשני ואז מתפתלים שניהם. אז רואים שהאש גורם למוות הפלא באופן מסוים, אם זה מחושב לא נכון, האש גורם לכיבוי האש. האש איך לא האש. אבל אומר, יש לומר שכל ההצלחה של הנפש הבאמית והרע שהיא שולחת לאדם ועיקר הפיתוי שבא מהנפש הבאמית בכל העניינים הוא עניין הרסיכס אדומן, הוא עניין האש וההסרגשס יסרו עד להסרגשס יסרו מאוד בנגיע לעניין העולם הזה ותענוגו וכולו הוא מין, איך אומרים, כוחנש, אומרים ביידיש, רסיכס אדום. אז ומצד מה זה בא? זה מצד זה שאדם חש את עצמו כמציאס. עניין של האיש מראה שבכל זאת, בפרט אם זה האיש חזוק, מראה שיש איזה דבר שנשרף. אין נכנמי, השריפה הוא מין קילוין של הדבר. אבל אם אין מה לחלות, אז האש לא יכול. אומר, הרשפי אש זה מראה על הריבוי ניצוצות וזה, זה מראה שיש איזה דבר שבעצם כאילו בעניון הוא מתנגד לאש. הוא אין לך נשרף, אבל זה כאילו הולך ברעש או בסנייטס יסרה, שזה נקרא רשפי. הוא אומר, המבוא בחסידות שהאהבה בכלל מסוג זה, הוא נקרא יש מי שאוהב, ככה אלתר רבי כתוב בפרק ל"ה, אנחנו עוד לא הגענו לשם, אלתר רבי כותב על זה, יש מי שאוהב. הכוונה, האיש הזה אמנם הוא חם ויש לו מיילס, אבל הוא מראה על יש מי איך אומרים, מתלהב. ועמית יש עניין הביטל, הוא עניין שהוא ירא אלוה, כי ירא אלוה הוא ירא בכלל, הוא מצד החוכמה, וירא אלוה הוא ממש בחוכמה, וזה עניין כוח מה, עניין הביטל, שאין כל מציאס כלל. אדרבה, השאלה איך הוא נמצא בכלל, ואיך הוא חיים, כי הוא מרגיש שהוא אינו חיים כלל. אבל אהבה מראה שהוא קיים, הוא מחפש את הנהב אצלו. אדרבה, הביטל שיש בזה כאילו נגד עצם הכוונה, כי הוא מחפש מילוי לעצמו, והביטל בזה זה כאילו לא ביטל אמיתי, לכן זה מתבצע
מתבצע בעניונים של רשפיה, וזה מראים על איזה ניגוד כלשהו. מה שכן אבא בתענוגים הוא עניין של כלויס הנפש לגמרי. הוא עניין שהנפש כל ויוצא לגמרי, באופן שכל כוח העונג, שהוא סוף כל סוף הדרך שאדם מרגיש את עצמו, הוא מרגיש שהוא מסנג באיזה עניין, זה נדבק לגמרי בלכות. הוא אומר, זה מראה על ביטל במציאס, כל המציאס בטל, אדרבה. זה מין סוג אהבה שהוא אינו ברשפיה, אלא אדרבה הוא באופן של כילוין, כל המציאס. אבל הוא אומר שהצדיק מתפלל באהבה שלו, הוא, איך אומרים, גייטויז, הוא לגמרי לא נמצא. כידוע, הסיפור שמספרים, והרבי מביא את זה באחד המאמרים של רוטי לגני על הבר שם טוב. אבל מספרים על איזה מגדל גם צדיקי פוילן, שגם הוא היה עושה את זה, שלפני ההליכוסי לתפילה, לא כל השנים וכל הזמן, אבל היו זמנים שהוא היה נפרד מהמשפחה. זה הייתה לגזון, לפני שהוא אינו ידע, אם הוא חוזר, הוא לא חוזר. הוא לא היה יודע. סליחה, הלו. אז הוא לא היה יודע אם הוא חוזר מהארצות. הרב מביא את זה ונגיע לבר שם טוב, אבל יש איזה מישהו מהגדל לפוילן שגם היה עושה את זה. נדמה לי הסורף מסטרודיסק או משהו כזה, מספרים עליו, הוא היה נפרד מהמשפחה, שמא הוא לא יחזור אחרי התפילה. מפני שהתפילה היה באופן של, איך אומרים, ביטל כל המציאס, ואדרבה, עלייה וסקללס בכילוין, לגמרי, לא בדרך איש מחלה משהו, אלא, איך אומרים, הכל היה עולה בביטל עצום. הוא אומר, זה נקרא אהבה ותענוגים. מה שכן אהבה זה, עצם תכונו זה של אהבה זה מראה על איזשהו מציאס כלשהו. מאחר וכך, מה שזה פועל על הרע שבנפש הבאמיאס הוא מין ממשלה ושליטה, לא בירו ולא כניסה בתור מקום וגירוש לגמרי, אלא עניין של, הוא אוחז אותו, איך אומרים, בשני ידיים למטה, באופן שהוא בחוסר ביטוי עצמי, אפשר לקרוא את זה שינה, וזה בעצם ראש נעלת הרב בפרק הבא. הוא אומר, בשעת התפילה, אין הכנמי, הבינוני יש לו כן איזה נגיע ואיזה פעולה על הרע שבחול השמאלי. אבל לא באופן של בירו והיפוך או גירוש מכל וכל, רק עניין של שליטה. וזה מה שאלתר רבי יגיד בפרק הבא, ואמנם זה קירוב אל המדרגה של הצדיק, שאינו גומו, אבל זה לא נכנס לקבוצה של הצדיק שאינו גומו, מאחר וזה לא פעולה אמיתית של בירו או גירוש או קילוין בעצם הרע. ולכן, אחר שאין הרשפי יש אהבה ויסגל סליבוי בכל הימיני, אלא מה נשאר כן? מה כן נשאר בכל הימיני? כי אם תויכוי רוצוף אהבה. אז זה לא שיר השירים, במוקם אחד תויכי רוצוף אהבה, אז כאילו הלב רצוף. רצוף מראה על מין שטח כמו רצפה, כאילו על הקירות או על הרצפה כביכול של הלב, אבל לא אין שהוא כל הלב, אלא רק כאילו מין כיסוי פנימי כזה בתוך הלב. תויכי רוצוף, אהבה מסותרת.
ועכשיו, זו הפעם הראשונה שהאלטר רבי מזכיר את הראשון הזה, אהבה מסותרת. ואחרי זה, בתניא בפרק י"ח והלאה, הוא ידון בזה באריכות. ועוד פעם בפרק י"ד הוא מזכיר יותר, וזה חלק מתרס האלטר רבי מובהק, זה ידוע בהרבה ספרים, המושג הזה של האהבה מסותרת. עכשיו, מהו העניין של האהבה מסותרת הזה? זה שאהבה בדרך כלל לא מסותרת. אהבה הוא מין ביטוי של משיכה נמרצת על איזה עניין. אז למה הוא קורא את זה אהבה מסותרת? מפני שזה דבר שאינו שלו. זה לא שהוא פעל את זה על ידי אבידוסי, אלא זה דבר שנמצא בו באופן טבעי. ויש לומר שהאהבה ברשפיה שהיה לו בשעת התפילה, זה כאילו מדליק באופן מסוים גם את האהבה הזו ונותן לו חוזקה, אבל האהבה הזו נמצא אצל כל יהודי. והוא ירוש שלנו מאבינו, כמו שהוא יסביר, ולכן הוא אומר, כמו שכתוב לקמון, הכוונה אין כאן עמוק עם הביור של האהבה הזו, אז אומר, כי אם מה כן נשאר אחרי התפילה אצל הבינוני, כי אם תוך הרוצוף אהבה מסותרת, שהיא אהבה הטבעית שבנפש האלוקיס, כמו שכתוב לחמון. הוא יזכיר את זה בפרק י"ד, ואחרי זה בפרק י"ח וי"ט, הוא ידבר בזה בארוחה. אז אם כן, זה באופן כזה. הבינוני, אחרי התפילה, הוא באמת אינו הרבה יותר מכל יהודי. כי כל יהודי יש לו את האהבה המסותרת הזה, בירושה מאבינו. ואיך זה ירושה ולמה ומדוע וממי וכו', אז זה אנחנו נלמד בפרק י"ח, באיזה השם מספורת. אבל מספיק לומר שאברהם אבינו המשיך את זה על כל הדרך, כמו טבע, כמעט הייתי אומר כמו טבע גופני כמעט. זה חלק מעצם היהודי שהוא אוהב את כל מה שקשור לאלוקות, והאהבה הזו מתבטא אצל רוב בני אדם, זה מתבטא באופן כזה שהוא, מאחר שיש לו את האהבה הזו, הוא שולל כל קשר עם איזה דבר שאינו אלוקות. כוונה שיש לזה איזה ריח של עבודת זרה או דבר שזר בעצם היהדות, לזה הוא לא יקבל בשום אופן. זה בגלל שיש לו בפנים את האהבה הזו. הוא אומר, האהבה הזו הוא אינו משיכה וביטוי כמו הרשפיה. זה מין, איך אומרים, טבעיוס שאינו מקבל ואינו רוצה לקבל. וכלושן הרב רייץ, שהרב רייץ אמר פעם, הניט היד כן או ניט אביל, sein נפרד von אלוקוס, sein abgerissen von אלוקוס. לא יהודי רוצה ולא הוא יכול להיות נפרד מהאלוקוס. ולזה, למה זה לא יכול ולא ייתכן דבר כזה? בגלל האהבה המסותרת הזה. בגלל שיש, אברהם אבינו המשיך לכל הדרך מן דבר כזה. יבמר הנמצא שהאהבה הזה הוא אינו עניין של אהבה בדרך הרוגיה, אלא הוא מין היסקשרוס פנימיות שבא לידי ביטוי בסירוב לכל דבר שהוא זר. הכוונה, כל דבר שהוא אינו מריח היהדות וההיסקשרוס אמיתית באלוקות, היהודי אינו, איך אומרים, קופץ על זה, כלל. ואיך זה קורה שהאויבר הבהירים כן, אז זה מה שראינו, שנכנס בו רוח שטות. מאחר ויש שכלוס מצד הנפש הבאמיס,
זה יכול לבלבל לו את המוח. איך אומרים? קודם פדרן דקו. אבל אומר, מצדם הוא יכול ליפול בעבירה. אבל נמצא לפי זה שהעבירה בעצם אינו פעולה מכוונת מצד יהודי. זה לא דבר שהוא עושה את זה בעצם רציני, אלא בלבלו לו את המוח, הסיקלוס הזה, שזה הפירוש המידיס, בחושך, הסיקלוס הזה עשוי להטות אותו ולבר אותו. אבל מצד המידיס עניוני, הוא לא שייך לזה. אבל אומר, כל יהודי יש את זה. אחר התפילה, שאין את הריש פייס הזה, מזה משמע שאחרי התפילה, האהב הזו אצל הבינוני, איך אומרים? פיניש, לעשתו, עד שהוא יבוא מחר ועוד הפעם יהיה האהבה, אבל בינתיים האהב הזה חולף, כאילו, ועובר. וזה בגלל, כמו שאמרנו, שהוא כושר עם מציאס. אבל אומר, אחרי התפילה, המציאס שלו כאילו מוצא עוד עניין. כמו שאדם נמשך לכל מיני דברים. אבל אומר, הריש פייש שקט בגלל שהמציאס, אבל הצדיק, הוא ככה כל היום. הוא באב בתענוגים, אומרים, פיריד, וזאת אומרת, באופן תמידי ודבוק, בדבקת, נפלא כל הזמן, אבל אומר, אין אצלו אחרי התפילה, בשעת התפילה. מסתום יש, בשעת התפילה, מי יודע, זה, איך אומרים, גם כן, נדמה לי זה היה הסטרוליסקי הזה שאני הזכרתי מקודם, זה צדיק לברכה, הוא היה פעם אצל, לא זוכר אצל מי זה היה, ודיברו על העין של ישראל הסבא בשעת התפילה. אז זה שהוא ביקר אצלו, הוא פתאום כיסה את העיניים והוא צעק שמע ישראל, ואיך אומרים, המרזב על הבית נפל, כל הבית רעד, והמרזב מסביב לבית נפל למטה, כליל. אז השטרוסקה אמר, הוא אמר, זה אני עוד לא יכול. יכול להריש, אבל זה אני עוד לא יכול. אבל הוא אומר, זה קורה אצל הצדיק בשעת מעשה, זה קורה לו, הוא אומר, הוא יכול להפיל את הבית. אבל כל היום הוא בוטל באהבה ובתענוגים. אבל זה מיחס זה עניין של מציאס, כמו שלמדנו, זה ריש פייס שמראה על עניין של מציאס, אז זה חולף ועובר. אבל לא שהוא לגמרי מאבד את השליטה, או האיסקשוס פנימיוס, כי הוא לא שונה מכל יהודי, יש לו את האהבה מסותרת הזה. ואלתר רבי מתבטא על זה שתויכוי רוצוף אהבה. התויכוי רוצוף אהבה מראה שזה כאילו מכסה באופן חיצוני את כל הלב בפנים, ולא לגמרי, אבל יש לומר שיש לזה השפעה מורגשת יותר מהרגיל אצל כולם. כי זה בוודאי שמאחר הוא התעורר בשעת התפילה כל כך בעניין של אהבה כריש פייש, אז יש לזה רושם. ותכף אנחנו נראה שהרושם הזה נשאר אצל רבנו. וכן יש לנו כל אדם, לפי מדרגוסו, לפי עניוני, לפי מה שהוא משקיע ולפי מה שהוא פועל בענייני קדושה, נשאר מזה רושם. לא הולך, איך אומרים, לגמרי, לאיבוד, איך הוא לא שנמדרש, שאין דור שבקדושה נעקר ממקומה לגמרי. יש מדרש בנגיע לבית המקדש, שאין מוקים או עניין שבקדושה נעקר ממקומה. אבל אומר גם אצל הבינוני, מאחר והיה לו את העניין הזה, בשעת מה שכל כך באופן של ריש פייש שפעל איזה ביטל ביכול על השמאלי, אבל אומר, משהו הוא שייך לכל אחד מישראל,
אצלו זה קצת יותר בפעולה, ולא רק קצת, אלא זה, איך אומרים, הלוואי ועל הידן, הלוואי ועל הידן גוונשן, איך אומרים, הלוואי, מאחלים לכל יהודי, שיהיה לו את האהבה הזו, אפילו בשעת התפילה. על הפנים, כי אם תויכה רוצו ואהבה מסותרת, שהיא אהבה טבעית, וזה לא דבר שהוא הרוויח את זה, אבל הוא הרוויח שזה יעמוד ויעזור לו לעמוד באופן המשמרת שלו או כל היום, אף שכאילו הקנון החזק שלו כבר נשקט, אבל האהב הזה נשאר, וזה יסייע לו לעמוד חזק לפחות בעניין הלבושים שלו. אבל זה לא אבידוסי, אלא הוא זוכה לכך, מאחר והוא כן הכניס בשעת התפילה את אבידוסי הוא. ולכן שהיא אהבה טבעית שבנפש אלוקיס, כמו שאכתוב לקמן. ואזי, מאחר זה רק תויכוי רוצוף אהבה. אמנם זה אהבה מורגשת לפי ערך, אבל זה מאחר ועיקר האהבה חלף ויעבר, ואזי יוכל להיות סיכלוס אכסיל הרע והסגלס ליבוי בכל עולה שמאלי. אז כאילו ניתן לומר שהאכסיל הרע, שזה הכוח של היצר הרע והנפש הבאמיס עצמו, שבכל עולה שמאלי, הם יכולים להיות בהסגלס ליבוי. פירוש הדבר, זה שוין צריך, איך אומרים? יש ביטוי ביידיש, הוא כבר עוד פעם פה, איך אומרים? חשבנו שביטלנו אותו, כאילו לא ידענו ממנו יותר בגלל הריש פייס, פתאום שלום עליך, אחרי שהאהב הזה, מאחר וזה רק עניין של מציע סוף וסוף, זה נשקט, אז אין לזה כוח לגמרי לגרש ולהפוך את הרע, לכן הסיקלוס של אכסיל הרע בהסגלס ליבוי בכל השמאלי, ומאחר והוא קורא אותו, אכסיל הרע הזה, הוא כותב הסיקלוס, כמו שאמרנו, הסיקלוס הזה יכול להיות מלווה גם עם חוכמה, גם עם, איך אומרים, הנפש הבאמיס הוא בעל המצויס ושיטס, הוא בא להסביר לו למה רחמנס עליך ופה וזה טוב, והרויפים אומרים שזה טוב, וזה אומר וזה אומר, הוא אומר זה סיקלוס חוכמה הרבה, אבל זה סיקלוס אכסיל הרע, הוא בא ומהו המסקונה מכל הבלבול וכל איך אומרים, העניונים מסביב, השיטס, באנגלית קוראים את זה איזמס. הרב קוק מתפלל ככה. אתה יודע מה זה איזם? לא. אתה לא יודע? מה זה? באנגלית אם רוצים להגיד איזה שם דובר, בשם דובר, בנאון, האבסולוטי, אומרים איזם. קומוניזם. זה קומוניזם. אני יודע, אני יודע. אבסולוטיזם, קומוניזם. אז זה נקרא איזם. איזם זה מין, איך אומרים, חוכמה כזה, המסכונה ברוב אידיאולוגיה כזה. לא רצוי. הוא אומר, כסיל הרע והסגלס לי בכל השמאלי, לעשו הסתייבו לכל עניין הגשמיאז העולם הזה. זה הכוונה, זה המסכונה, שהוא מציע לו כל מיני טייבס בגשמיאז העולם הזה, בין בהתר, בין באיסר, חס ושלום. מה הכוונה? היה איזה כסלחה דייטרס, איזה יהודי שהיה לו אהבה קריש פייס, בהסגלס ליבוי, בשעת התפילה, לעבור עניין של איסר. תכף הוא יגיד שעניין
אין הכוונה שהוא חושב לעשות איסר, אבל רק כאילו הטייבה וזה שמונח בתוך האיסר, זה כאילו יכול לעלות למויכה. וגש מסלם הזה, בין בהתר, בין באיסר, חס ושולם. כאילו לא יספלו כלל, זה כאילו שהוא לא יספלו כלל. הם אומרים, wurdest gegangen, כל הסוילרס וכל זה, והריש פייל, כאילו זה לא היה. זה חמור מאוד. הוא לכן רואה את העניונים בחומרה. למה? מפני שבש"ס, הריש פייל, שבש"ס זה, איך אומרים? הוא אין אוהד מלבד, כפשוטה. הוא ראה את אלוקוס, ולא שום דבר חוץ מזה, והכל הוא בוטל, כי זה חלק מהעזבונן, שמביא לידה וכולו, ואחרי התפילה הוא יכול, החופונים, שיסויר בלב וזה יציל לו בתוך המויח, אז אם כן זה, איפה כל הסויר שהיה באיזה התפילה, אז זה כאילו הספר כלל, לא הספר כלל, וזה פלא. ועוד מעט הוא יתקן את זה, זה לא נשאר המסקונה האבסולוטית, כאילו לא הספר כלל. הכוונה, כאילו לא הספר כלל, שכל הסויר הזו, שהוא האב, כריש פייס, זה כאילו נשקט. עם כל מה שזה היה תלוי בזה, ומה שכאילו זה אומר, זה כאילו עובר. אבל איזה רושם, כמו שאמרנו, ונגיע לתוכי רוצו, דברים כאלה, איזה רושם נשאר בכל זאת. החופונים, כאילו לא יספר כלל, אלא מהו ההבדל אם כן? אלא שבדבר איסור אין אלא בדייתי לעשיס איסור בפועל ממש, חס ושלום. הוא אומר, אין אלא בדייתי שהוא יעשה את האיסור, אלא הרהורי עבירה, הקושים מעבירה, יכולים לפעול, לעלו אסלמוי חוי, ולבל בלוי מתורה ועבידה. הוא אומר, מה אם כן המשמעות? אין הכוונה על עשייס עבידס או עניונים בפועל, אלא שיש, ויש לציין, זה מובן מפה שרוב ההדגושה פה, חוץ מיוד איזה עניונים, הוא על העניין של בעניין החטא ההוא, בעניין ניו, וזה כאילו בעיקר העניין כאן. יש את עצם האיסר בזה, עצם הביאס האסורית בזה, רחמנא ליצלן, בינוני לא יעלה, ולא רק בינוני, היום דומני שרוב בני אדם שמחשיבים את עצמם קצת כבני אדם כשורה, לפי השורה, או לפי התיקון הפושט, לא יעלה על הדעת דברים כאלה, אלא שבעניין זה, בחיים יש עניין של הטייבה שיש בזה, ויש כאילו המילוי הטייבה וכו' שיש בעניין זה, זה יכול לעלות למויכוי ולבלבלוי. עצם, איך אומרים, הטייבה שבזה לא כל כך הפעולה פה, על עצם, ולכן הוא אומר, אינו אלא בדייתי, לעשיס האיסר בפועל ממש, חס ושלום. אלא, הרהורי עבירה, הקושים מעבירה, הרהורי עבירה לומד משמעות העניין כאן, שהרהורי עבירה, מור זוכין לומד, הירו בעצם כאילו הטייבה שבדור, לא כל עצם המייסר. והוא אומר שאף על פי כן, הרהורי עבירה כאלו הם קושים מעבירה לגבי בן אדם כמו הבינוני
הוא כמו כל אדם שמשתדל, איזה עלייה ברוחניאס, אז ההרהורי עבירה אין קושים מעצם העבירה. וזה למדנו כבר בפרק טס ויוד, למדנו בקשר לזה. הגמור אומר את זה שהרהורי עבירה קושים מעבירה, ואין הכוונה לומר לעניין שכר ועונש, או לעניין דיני התורה גרידא. מפני שהתורה אינו מעניש, למשל, אלא או מייסה. פרט לאיזה עניונים בעבודה זרה, שגם מחשוב או דיבר יכול לחייב את האדם, אבל לא מיסה, רק אולי מיסה בידי שמיים, או אולי בעניינים מיוחדים ומסוימים. אבל התורה אינו מקפידה בנגיע לעונש ובנגיע לכמה עניינים, רק על מייסה. התורה אינו נכנס לעניין של מחשבה בוודאי שלו. אז אם כן, למה המחשבה, ההרהורי עבירה, מאחר והם לא באים למייסה, ומאחר שהם רק כאילו הפשוטה, לגבי עניונים כגון זה, למה אין קושי מעבירה? מפני שהמחשבה, מצד השני, המחשבה הוא הלבוש הכי נעלה שיש. הוא מיוחד, הוא לבוש רוחני בעצם עניוני, הוא מיוחד עם הנפש הרבה יותר מדיבור או משהו. כי יש לנו פוסק, הוא אומר שאיש לחשש, איש לדבר ואיש לחשש מלדבר. אתה יכול כן לדבר, יש זמנים שלא מדברים. וגם במאי זה ככה, יש לפעמים שאדם יושב, איך אומרים, שב ואל תעשה, יכול להיות מצב כזה, אבל מחשבה אין דבר כזה. המחשבה נובעת בתמידיות, כידוע או מפורסם, ונגיע לזה כמה סיפורים וכמה עניונים המוכיחים על כך, וכל אחד יודע מעצמי שעניין המחשבה הוא נובעת בתמידיות מפני הייחוד עם הנפש, הכוחס הנפש, הכוונה, הרבה יותר מדיבור ומייס. ומאחר והוא מיוחד כל כך עם עצם כוחס הנפש, זה מראה שהוא מעין מסוגם, הוא כמוהם. הוא אומר, הוא נעלה ביותר. אז לכן ההרהורי עבירה אלו קושים מעבירה לגבי אדם עצמו. הכוונה שאם פוגמים בכל המערכת שלו יותר מעצם העבירה. מפני שאם פוגמים בעניין המחשבה והייחוד עם עצם הנפש כל כך באופן דק, כל כך באופן מיוחד, אז הוא אומר, הכוונה שהרהורי עבירה קושים מעבירה לא לגבי שכר ועונש או עניין כאלה, אלא לגבי האדם עצמו. הפגם שם הוא הרבה יותר דק. אז זה כמו המשל הידוע איך אומרים, פגם קטן, איך אומרים, חור קטן. כתם קטן על בגד מאוד יפה, הוא הרבה יותר כואב מלגבי כתם גדול על בגד לא כל כך מפואר, לא שמים לב כל כך. אבל מתי שהבגד הוא מאוד מאוד מפואר, אז כתם קטן פוגם באופן אפילו מרחיב הרבה יותר. הוא אומר, זה הכוונה, מאחר שהמחשבה הוא כך מיוחד ודק, שם כל כתם הוא קושי מאוד לגבי אדם. ולכן הוא אומר שהרהורי עבירה, הקושי מעבירה, יכולים לפעול לא ישלמוי חיים. אז הרהורים יכולים כן להגיע, כי הרהור זה עניין המחשבה. אז זה יכול להגיע בתוך הלבוש המחשבה, ולבל בולי מתורה ועבודה. עכשיו, לבל בולי צריכים להבין, כי לכאורה הבינוני מיד שהוא יקבל דבר כזה,
בתוך מחשבתוי, אמרנו שהוא מוקצח, שהוא ידחה את זה לגמרי, על המקום. אז אם כן, איך אנחנו אומרים שזה מבלבל בו את זה מתרא ועבודה? אם הוא דוחה את זה מיד על המקום, אז איזה בלבול יש כאן? מה זה מבלבל אותו? זה רק יכולת, יש יכולים, אבל הוא... יכולים? לא, מה כתוב? יכולים. יש יכולת, אבל... אבל הוא מתכוון שזה קורה, זה קורה, לא רק שזה יכולת. למה הוא כותב יכולים לפעול, לעלות למוחו? זה כאילו יש פה שתי דברים, למה הוא לא אמר יכולים לפעול ולעלות למוחו? למה לא אמר ולעלות למוחו? אתה מבין מה אני שואל? יש פה שתי דברים. בסדר, אם אין פעולה אין עלייה. אבל למה זה מבלבל בו את מתרא ועבודה? למה זה מבלבל בו? כי הדור שאינו נחשב אצלך זה לא מבלבל אותך. הוא דוחה את זה על המקום, למה זה מבלבל את זה מתרא ועבודה? אז לכן צריך לומר שבאופן כזה, שהדיוק שלך הוא גם טוב. יכולים לפעול ולעלות. למה שני הביטויים האלה? לפעול ולעלות. לא, הוא לא אמר ו. הוא לא אמר ולעלות. תאמין עליו? הוא לא אמר ולעלות, הוא אמר לעלות. הוא לא בעל בית להרשות או לא להרשות. זה עולה. וזה הכוונה, יכולים לפעול ולעלות, הכוונה שהבינוני אינו רוצה בדברים האלה. הוא לא, בשום אבן, לא רוצה שהם יעלו. אלא שיש להם, בלושן הישיבס הליטאים, זה יש להם חלויס מסוימת. חלון. מה הכוונה? יש להם חלויס מסוימת. מה אני מתכוון בזה? זה לא הכוונה שההרהורים לא מגיעים בתוך המוח של הבינוני. הוא עוצר אותם לפני שהם מגיעים בכלל למחשבתו. אלא לפעול ולעלות, הכוונה הם פועלים, הם מגיעים לתוך המוח. הוא אומר, יש להם חלויס, ועד שהוא, ותכף הוא יגיד את זה על תרבי, עד שהוא נזכר, שזה הירור בלתי רצוי, אז זה לוקח איזשהו זמן. אבל אומר, הוא צריך להיות עסוק עם זה, לאיזה זמן קט. הוא צריך להיות עסוק עם זה. פירוש הדבר, הוא צריך לעשות מיון, באנגלית אומרים classification, הוא צריך, זה מגיע לו בתוך המוח, ורגע, איזה סוג מחשוב, אבל בינתיים, הוא, איך אומרים? הוא מרגיש בתוך המוח את הטבע הזה. הטבע הזה, יש לזה איזה, זה שההירור, יש לזה איזה רגש ביחד עם ההירור, זה הירור טבע. הוא אומר, לרגע קט, כאילו הוא רואה שהוא נהנה פה לו איזה שנייה. הוא אומר, זה לא, הוא אומר, על המקום. וזה לא שאתה מדייק יפה, לפעול. הנפש הפעמיס, בכל זאת פועל פה איזה משהו, הוא נכנס ויש איזה חלוין. הוא אומר, זה שהוא צריך להיות עסוק עם דבר השנוי לו, וסוף כל סוף, לא שנוי באמת כמו הצדיק, אבל הוא לא רוצה את זה, זה מבלבל אותו בינתיים מתרא ועבודה. הוא צריך להיות עסוק עם המנהגת ועם הדבר הבלתי רצוי, אבל אומר, לאיזה רגועים זה מבלבל. ואתה יודע שאם אתה אוחז באיזה תסוות או איזה עניין המוח, מישהו מבלבל לך על איזה רגע, עד שאתה חוזר, ואיפה היינו, מה דיברנו, עד שאתה חוזר, וזה, אתה בלבלת בשעה, אתה התבלבלת בשעה מעשה. אתה לא, איך אומרים, פיקס, רגוע כל הזמן. הוא אומר, זה מה שיש לומר, שזה
הבלבול מתורה ועבודה. הוא לא אומר מונעים אותו מתורה ועבודה, מפריעים לו, הוא גם לא אומר. לבלבל זה הכוונה שזה אינו בתכלס התמידיס והאחדוס כמו שצריך. אבל עצם העניין אינו נפסח, אבל יש בלבול. סימן שבלושן הליטאים יש איזה חלוית. אבל אומר אלתר רבי, מבלבלים מתורה ועבודה, וכמאמר הז"ל, גימו אביירס, אין עוד ניצול מהן, בכל יום. הירו אביירה, ואיון תפילה, מישהו יודע מה השלישי? אבק לשון הרע, ככה זה כתוב. זה הגמור בבבא בסרה, קרוב לסוף המסכתא. ושם יש את הסיפור, אלתר רבי מביא את זה. אחרי זה בפרק ל' שרבי שאל את הבן שלו, נדמה לי, הוא היה סופר. והיה לו איזה ביקורת על איזה פרשה, והוא שאל את הבן שלו, וזה לא בדיוק כמו שצריך, אז הבן שלו אמר, אני לא כתבתי את זה, יהודה חייטו, הוא שכתב את זה. אז הרבי אמר לו, קלק מלושן הרע, תעזוב, אל תדבר לשון הרע. כי על ידי שהוא אומר שיהודה חייטו כתב, לא אני, על ידי זה הוא מנקה את עצמי על חשבון השני. זה לפחות אבק לשון הרע. בהמשך לכך, הגמרא מביא את כמה עניונים ונגיע לזה. גימור אביירס. אז קודם כל, אני אינני יודע אם עיון תפילה זה אביירה, וגם הלשון הירורי אביירה, זה הירו בעניין אביירה, אבל אולי עצמו אין אביירה, יכול להיות והשלישי, אבק לשון הרע, אלתר רבי לא מביא את זה, הוא רק אומר חולו. אז אם כן, אם הוא מעוניין להביא רק את הרהורי אביירה, אז תביא רק את זה, ותגיד בגוימה. הוא מביא שניים מהם, והשלישי הוא משמיד. כי זה קשור לזה. אז... לשון הרע קשור לעריות. מה אתה אומר? לשון הרע קשור לעריות, אז הוא לא מביא. אם הוא הביא את זה, גם את זה יש. זה נכנס בתוך זה. על כל פנים, אז אני הולך לעשות עכשיו מה שרב מנדל היה עושה. אני משאיר אתכם עם הקושיה. ובאיזה שם בפעם הבאה אנחנו נדון על זה יותר. ואם כן יש כאן מין, איך אומרים, הבינוני הוא חי באי שביעות רצון מוחלט. מתח. הוא אף פעם לא מנצח את המלחמה. אין לו מנוחה. וגם לא מפסיד. גם לא מפסיד. הוא חי כל ימי חיו. במתח כל הזמן. במתח. במלחמה. איך זה? הברק הזה עם הפיות, הוא הקשה בסוף השיר שעבר משהו מאוד טוב. אבל אומר, הוא לא נמצא, אני החלטתי לא לדבר על זה. אבל יש לדון על זה. הוא עשה דיוק מאוד, לדעתי, קולע. הוא מגיע לצדיק. באיזה שם בשבוע הבא אנחנו נדבר גם על זה. ככה רב, ככה. טוב להיות מפות. יש זה גם שמאל עליהם, איפה זה שמאל עליהם? צריך לשנות את זה כדי שימין על שמאל. צריך להסביר. לא חייבים. רק בשבת. תלוי למה. במי רק בשבת יש לנו את זה. אני אומר, יש לי גם את זה, מה? לא עושים את זה. מה? בתפילה בכל אופן?